והעניין השלישי, שני פרקי תהילים שיש בהם סגולה גדולה לשמחת חיים ולצאת מעצבות ומדיכאונות. אנחנו נלמד את אחד מהם. הפרק האחד הוא פרק קוף ב' בתהילים, והפרק השני פרק למד בתהילים. אבל אף על פי שבתהילים הסדר הוא קודם למד ואחר כך קוף ב', אבל אדם שקורא את הפרקים האלה לצורך שמחה ויציאה מעצבות, מדיכאון, אז דווקא הסדר ההפוך. קודם קוף ב', שזה מזמור תפילה לעני כי יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. שם קודם כל האדם שופך את ליבו לפני השם על מה שהוא עובר, מבטא את הכאב הגדול שלו. היום אפילו פסיכולוגים ופסיכיאטרים ממליצים גם לאדם שלא מאמין באלוקים, שאם הוא סובל מדיכאון, שיתפלל לאלוקים. הם טוענים שזה פלא עד כמה זה מועיל לאדם. זה נראה מוזר שפסיכיאטר, אתה לא מאמין אבל תתפלל אליו, זה יעזור לך. אבל אנחנו כולנו ברוך השם מאמינים, וודאי שכוח התפילה הוא הרבה יותר חזק במצב כזה. כאן בתהילים בכלל יש מעלה גדולה בקריאת תהילים, כל אדם שקורא פרקי תהילים מרגיש לעיתים שהוא מתחבר למילים של דוד המלך, כאילו שהוא בעצמו חיבר את המילים. מרגיש זה ממש מדבר אליי, כאילו אני כתבתי את המילים האלה. זה הגדולה של דוד המלך שכתב ברוח הקודש את ספר התהילים. אנחנו נלמד ביחד את תהילים פרק למד, לא נספיק גם את קוף ב', אז אנחנו לפחות נטעם משהו, פרק למד, שזה הפרק שלאחר הכאב שמובע בתפילה לעני כי יעטוף, קוראים את מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, שזה סוג של ביטוי של הודאה וחיבור לקדוש ברוך הוא, דבר שגם הוא מסייע לאדם. בואו נלמד ביחד את המזמור הזה, כי כידוע כשקוראים תהילים וגם מבינים מה אומרים, יש לזה משקל הרבה יותר גבוה. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. הפסוק הזה מיד מעורר שאלה גדולה, הרי דוד המלך לא בנה את בית המקדש, אז על איזה חנוכת הבית הוא מדבר? לפי פשט הדברים, דוד המלך הכין מראש מזמור תהילים, כדי שבזמן ששלמה המלך בנו יבנה את בית המקדש, ויערכו את חנוכת הבית, אז יקראו את המזמור הזה. כמו שהוא חיבר את שיר המעלות, שכשבית המקדש ייבנה והלוויים יעמדו על המעלות, על המדרגות של בית המקדש, היו 15 מדרגות, ישוררו את המזמורים האלה. אבל המלבים כותב כאן ברובד היותר פנימי, גוף האדם נקרא בשם בית. בכמה מקומות בתנך גוף האדם נקרא בשם בית. כי הוא משמש כמשכן לנשמה. הנשמה שוכנת בתוך הבית החומרי שנקרא בשם גוף. וכאשר דוד המלך עבר צרות, עבר סבל בחיים, אחיו רדפו אותו, שאול ביקש להורגו, עבר סבל מר בחיים, והנה כעת נחלץ מהכל ויצא מצרה לרווחה, הפך להיות מלך ישראל. התרפא מחוליו, אז הוא אומר, מזמור שיר, חנוכת הבית לדוד, כלומר שאני מודה על כך שסוף סוף הגעתי למנוחה ואל הנחלה וגופי בריא ושלם, והגעתי למקום טוב. ארוממך אדוני כי דיליתני, ולא שימחת אויביי לי. ארוממך מלשון הגבהה, כלומר בדיבור, ריבונו של עולם, אני רוצה לרומם אותך בפי. למה? כי דיליתני. מה זה דליה? הרמה. אתה הוצאת אותי מתוך הבור, כמו שדולים מים מתוך הבור על ידי הדלי. אתה הוצאת אותי מתוך הבור שהייתי בתוכו. ולא שימחת אויביי לי. לא נתת לאויביי שציפו לראות בנפילתי, לא נתת להם לשמוח. וכשקוראים אנחנו את המזמור הזה, צריכים לכוון לא רק על האויב הפיזי שיש לאדם בחיים לפעמים, אלא על היצר הרע, על האויב הרוחני שרוצה לראות אותנו בעצבות ובדיכאון. המקובלים אומרים שלעיתים היצר מפיל את האדם בחטא, לא בשביל החטא, זה פחות חשוב לו. יותר חשוב לו הדיכאון והעצבות שהוא יכניס אותו לאחר החטא. ואז הוא יראה לו, אתה רואה שאתה לא שווה כלום ואתה לא מסוגל, העיקר תהיה בעצבות, אני נועל אותך לחלוטין. לכן גם אדם שנכשל במשהו, הוא צריך אחר כך לכעוס על עצמו, למה עשיתי את זה? אבל לא להיכנס לעצבות ולדיכאון ולתחושה של חוסר מסוגלות, כמו שהזכרנו קודם, שאם אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמין שאפשר לתקן. על היצר הרע כתוב, לפתח חטאת רובץ. מה זה לפתח? לפתח הרחם, רק האדם נולד, כבר היצר ממתין לו שם. ואליך תשוקתו, הוא רוצה להפיל אותך, הוא משתוקה כל החיים להפיל אותך. אבל הקדוש ברוך הוא מבטיח ואתה תמשול בו. המילים האלה ואתה תמשול בו צריכות להעניק המון כוח, המון עוצמה,
לא רק בניסיונות של חיי היום-יום, אלא גם בזמנים של עצבות ודיכאון. כי הבעיה הכי גדולה בדיכאון, שאדם מרגיש, אני לא שולט בעצמי, אני לא יכול, אני לא מסוגל, אני נמצא בניסיון שהוא מעבר לכוחות. אבל, ואתה תמשול בו, אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, נתתי לך כוחות, אתה יכול להיחלץ מכל מצב שאתה נמצא בו, אתה יכול להתרומם, אתה יכול להקרין שמחת חיים אפילו לכל הסביבה כולה, אתה תרים את האחרים. צריך בתקופה הקשה לקחת את העצות שהזכרנו קודם, גם להיות בחברה של אנשים שמחים. יש מצב שאדם דיכאוני, כל מי שהוא פוגש הוא רק מספר לו דברים עצובים, ואז כולם מתרחקים ממנו, ואז הוא נהיה עוד יותר מדוכא. צריך להיות בחוכמה לדעת מה לספר. ולא שמחת אויבי לי, זה מתייחס גם לאויב הגשמי, גם לאויב הרוחני. הרמת אותי, הוצאת אותי מהמצוקה, ולא נתת לאויבים שישמחו. אדוני אלוהי, שיבעתי אליך ותרפאני. שבעה זוהי תפילה שבאה מתוך מצוקה גדולה. זה נקרא משווע לאלוקים. אומר, אני הייתי במצב גרוע מאוד, שיבעתי אליך ותרפאני. אדוני העלית מן שאול נפשי. חייתני מיורדי בור. שאול, בור, זה הקבר. אני הרגשתי כבר שאני נמצא בתוך הקבר, ואתה העלית מן שאול נפשי. גם עם מצוקה כזו, שאדם מרגיש, זהו, אני כבר קבור, אין לי שום לחלוכית של חיות. גם משם, הקדוש ברוך הוא מחלץ את האדם, העלית מן שאול נפשי, חייתני מיורדי בור, החיית אותי שאני לא אכנס לתוך הבור הזה, שנקרא קבר. וכאן דוד המלך פונה לסובבים ואומר, זמרו לאדוני חסידיו, והודו לזכר קודשו. כלומר, כל חסידיו, כל אוהבי השם, תזמרו, תראו איזו גדולה, כמה כוחות הוא נתן שאדם יכול להיחלץ עם עשיית הדשמיה מכל צרה, מכל מצוקה. והודו, כלומר, תודו, תשבחו, תאמרו תודה, לזכר קודשו. זכר קודשו זה הזכרת שם קודשו. כלומר, תודו לשמו. כי רגע באפו חיים ברצונו. בערב ילין בכי ולבוקר עינה. אפו כעסו, כמו וחרף השם. רגע באפו. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לייסר אדם, צריך לדעת שהייסורים האלה לא יימשכו כל החיים. אם האדם יתפוס את עצמו בידיים, יתקן מה שצריך לתקן, יחלץ מתוך המצוקה הזאת, הוא יכול לצאת ממצוקה לרווחה, ואז הוא יראה שכל הצרות היו זמן מועט. רגע באפו. כעסו של הקדוש ברוך הוא רגע. אבל בסך הכל, חיים ברצונו. הוא רוצה שהאדם יחיה בשמו ברא את האדם. רוצה שיחיה ושיהיה לו טוב בחיים, ואת זה צריך לדעת מראש. אפילו איוב, כמה סבל איוב. עד שאשתו אומרת לו, ברך אלוהים ומות. איוב כבר לא יכל לסבול יותר. ואשתו אומרת לו, ברך זה בלשון עדינה, הכוונה הפוך. היא אמרה לו, תקלל. תגיד דיבורי כללה כלפי אלוקים, וכך הוא ייקח לך, וזהו, מה אתה צריך את כל הסבל הזה? ואיוב נוזף בה. הוא אומר לה, כאחת הנבלות תדברי. וכי רק מה שהקדוש ברוך הוא נותן טוב ניקח, מה שנראה רע לא ניקח, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך, גדולתו של איוב שלא התייאש. ובאמת בסופו של דבר, כמו שמסופר שם, אחרי שעבר את התיקון שלו, הרי כתוב, המקובלים מסבירים שאיוב סבל כי הוא היה גלגול של תרח, שהיה עובד עבודה זרה ומחתי את הרבים, אז היה צריך תקופה של איסורים כדי להתנקות מהחטא הזה של העבודה זרה. אחרי שהתנקה, שוב חזר לגדולתו, חזר למעמדו. כמה צריך תמיד כשאדם נמצא במצוקה, לעודד אותו, לא לייאש אותו. לא לומר לו, תעשה לעצמך ותמות. איזה מין דיבורים, לפעמים היום אפילו רופאים עושים טעות, שמייאשים את החולה. אומרים לו שנשארו לו רק חודש ימים לחיות. רק חודש. מזה לבד יכול למות. רק מהפחד שאמרו לו שיש לו חודש. זו טעות. מנקודת מבט יהודית, את החולה צריך לעודד ולתמוך. לומר לו, הרבה היו במצבך, וברוך השם, היום הם בריאים ושלמים. והקדוש ברוך הוא, שברא את כל העולם, יכול לרפא אותך בשניות. ויש עדויות שאנשים נרפאו. אל תתייחס למה שאמרו לך הרופאים. המשפחה כן צריכה לדעת אם המצב חמור. לכתחילה, החולה עצמו לא צריך לדעת שמצבו חמור. המשפחה כן צריכה לדעת, בלי לגלות לו, כדי שאם צריכים למשל ניתוח בחול, אז שידאגו לו. תהילים, תפילות, שידעו שצריכים עכשיו להרבות בתפילות, לפתוח שערי שמיים, הם כן צריכים לדעת. אבל הוא עצמו, גם אם הוא שמע משהו מהרופא, אמר, אבל שמעתי שהרופא אמר ש... לא, אתה לא הבנת טוב. הכל בסדר. צריכים לעודד אותו, לתמוך בו. יש רופאים חושבים מצד האמת, כך צריך... אמנם זה מחלוקת בעולם הרפואה,
יש רופאים שטוענים שצריך לומר לו את האמת, יש רופאים שאומרים שלא לומר. מסופר שפרופסור אחד ישב מול כיתה של סטודנטים ולימד אותם ענייני רפואה, וכשהגיעו לקטע הזה, האם לספר או לא לספר, אמר להם שלא צריכים לספר את המצב החמור של החולה כדי לא לייאש אותו. זה מסוכן עבורו. היה שם סטודנט אחד שהתווכח איתו. צעיר, מה פתאום? צריך להגיד את האמת, והאמת מעל הכל, וככה. כמה שהפרופסור מנסה להסביר לו, שום דבר לא עזר. והנה הפרופסור זעם עליו כעס גדול, ואמר לו, אם זו עמדתך, אני מודיע לך שאתה מושעה מהלימודים. אתה לא ראוי להיות רופא. הסטודנט הרגיש כאילו התקרה נפלה לו על הראש. אומר לו, מה פירוש? אני 5 שנים לומד, משקיע כסף. אומר לו, אתה לא ראוי וזה לא יעזור לך שום דבר. כמה שהוא מנסה לשכנע אותו, אומר, צא מהכיתה. חבל לך על כל דקה, לך למשרד, תודיע שה... קם ממקומו ברגליים כושלות, ניגש לדלת, מיואש, ואז הפרופסור קרא לו, אמר לו, שב במקום. רציתי שתחוש על בשרך משהו ממה שמרגיש חולה, שהרופא אומר לו, אתה עומד למות. איך הרגשת עכשיו? אז תדע שזה לא מתחיל להשתוות למה שאותו אדם מרגיש כשפתאום אומרים לו. יש אדם עומד מהצד ומדבר, אבל צריך להיכנס לראש של השני, להבין מה השני חש, מה השני מרגיש. נמשיך הלאה. זמרו לאדוני חסידה והודו לזכר קודשו, כי רגע באפו חיים ברצונו. בערב ילין בכי ולבוקר אינה. הערב מסמל את הזמן הקשה, את הזמן של החושך. אז בזמן הזה באמת ילין בכי, האדם הולך לישון כשהוא בוכה. אבל תדע שעוד יבואו זמנים טובים, ולבוקר רינה. עוד יבוא זמן שהיום יאיר, החיים יאירו, והכל יהיה טוב. אומר דוד, ואני אמרתי בשלווי, בל אמות לעולם. בתקופה שהייתי בשלווה ולא היו לי צרות, הייתי בטוח שאני לא אתמוטט לעולם. מין תחושה כזו של אני קובע ואני אעשה, כך לפעמים בן אדם מרגיש בחיים, של כוחי ועוצם ידי, ומי יכול להפיל אותי מהמעמד שלי, אני מסודר. אני אמרתי בשלווי, בתקופת השלווה, בא לאמות לעולם, אני אף פעם לא אתמוטט. אבל הוא אומר, היום אני יודע שזה לא כך. אדוני, ברצונך העמדת להררי עוז. הסתרת פניך, הייתי נבהל. הוא אומר לו, כשאתה רוצה, אז אתה יכול להעמיד את ההר, הוא מתכוון לגוף האדם שמתנסה, מה זה עוז? עוז זה כוח. ברצונך העמדת להררי, את ההר שלי העמדת אותו בעוצמה. עוז זה כוח. אבל הסתרת פניך, רק סובבת את הפנים בלי לתת לי את האור שלך, הייתי נבהל. פתאום אני מגלה שאני מתמוטט לחלוטין, אני חייב אותך תמיד איתי. אליך אדוני יקרא, ואל אדוני יתחנן. מבצע בדמי ברידתי אל שחת. היודך אפר, היגיד עמיתך. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא ומתחנן, מבצע בדמי. דמי יש לזה שתי משמעויות, גם מלשון דם, ככה חלק מהמפרשים מסבירים, גם מלשון אדם שהוא דומם, אדם שהוא שותק. כלומר, מה יצא לך מזה שאני אמות? ברידתי אל שחת. היודך אפר, היודך, מילה שמחולקת לשלושה. האם יודע לך? האם יודע לך אפר? היגיד עמיתך? האם הוא יגיד, יספר את עמיתתך, את גדולתך, יפרסם אותך בעולם? שמע אדוני וחונני. כלומר, תן לי חנינה. אדוני, היה עוזר לי. הפכת מספדי למחול לי. פיתחת שקי ותעזרני שמחה. הפכת מספדי למחול לי. כמו אדם שמת, נאספו כולם להספיד אותו, פתאום רואים שהמת זז, קם לתחייה, מתחיל לרקוד. ככה הוא אומר, הפכת מספדי, את המספד שכולם נאספו כבר להספיד אותי, שאני גמור, אבל למחול לי. התחלתי לרקוד ולשמוח. פיתחת שקי, כמו אדם שגופו העליון ללא בגדים מרוב שהוא עני, והחלק התחתון של גופו קשור עם שק. אתה פתחת את השק מעליי, ותעזרני שמחה. דווקא קשרת אותי במלשון אזור, בלבוש של שמחה. למען יזמרך חבוד ולא ידום, חבוד זה כינוי לנשמה, הנשמה נקראת בשם כבוד, ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם עודקה. השם אלוקיי, כל חיי, אני מודה לך על כל הטוב שאתה נתת לי. שני המזמורים האלה, מזמור תפילה לעני כי יעטוף פרק קוף ב', שזה מדבר על זמני המצוקה והכאב, ולפני השם ישפוך שיחו, והמזמור הזה שקראנו כעת, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, הרוממך השם כדיליטני, יחד נותנים מענה של מנוחת הנפש לאדם, גם מבחינה סגולית,
וגם מבחינת תוכן המילים, כאשר קוראים אותם, מתחברים עליהם,